והקולר צבוי, תלוי בקצבר של של הגבאים בבית הכנסת. חבוד! למה הוא עושה לו בחבוד? כי הוא חבר שלו, והוא יקבל ממנו טובת הנאה. אבל זה עבריין, מגלח זקנו בתער. אסור להתפלל שם. הרב אומר, מוטב לצאת החוצה, לברח משם, להתפלל ביחיד, ולא להתפלל עם סליח ציבור עבריין כזה. הוא מחנך את הילדים שלו בית ספר חילוני, אסור לעלות חזן, צריך לברוח מבית הכנסת. יש כללים בהלכה, זה לא... הרב שלמה זלמן לאורבך אומר, מי שמוכר בחנות שלו, בחנות שלו מוכר עיתונים חילוניים, אסור לו, הוא לא מצטרף במניין בכלל. כל שכן שלו יעלה חזן. איך יעלה ויבוא כירח? הוא מכשיל את הרבים, אני אקח אותו בשבילי. אז צריך לדעת שחזן, זה צריך להיות אחד שבאמת, חזן ראשי תיבות חכם, זריז ונאמן, שבאמת אחד כזה שמתאים למרנם לשליחות. כמו אמרתי להם, דוגמה, יש לי אוטובוס פה, אני חברת אוטובוסים, בא לי מישהו, אומר לי, תעשה לי טובה, תן לי, תן לי לנהוג, אני אוהב לנהוג. יש לך רישיון? לא. טוב, לא נעים, תיסע. 60 איש באוטובוס, ייקח אותם לתאום, מי לא נעים, מה לא נעים? פה זה לא 60 איש, מתכנס לי 100 איש, 200 איש, טוב, לא נעים ממנו, שיעלה. אדוני, או שאתה גבאי, ואתה יודע לעמוד על דברים, או שלך הביתה, אל תהיה גבאי. אתה יכול ישב להתחנכן לי לכל אחד, ולא נעים לי ממנו, אחר כך יחס על השיח, חס, אין לך הביתה. מה זה, התורה של אמא שלי? זה לא ככה עובד.